אם אתה רוצה להיות גבר אמיתי, אל תדלג על הסרטון הזה. בעצם אמא שלי אמרה לי שזה לא יפה, אז כאילו אם אתן בנות, אתן גם מוזמנות לצפות, אתן לא חייבות לדלג, בסדר מות? גבר אמיתי, כמוני, שותה רק קפה שחור על הבוץ. בואו אני אלמד אתכם איך עושים את זה כמו שצריך. לי יש ידיים קצת צרות, אז אבא יעזור לי. לוקחים כפית בהיריון, חודש תשיעי מתקדם באיכילוב. שמים בכוס זכוכית, חייב זכוכית, אחרת לא נחשב. פתיחים מים. המים רתחו, מוזגים לאט לאט שיהיה בועות. עוד הבאות, עוד, עוד, עוד. זהו מותק, זהו. מערבבים טוב טוב, עד שיש שכבה של קיימק קצף למעלה, רק עם כיוון כדור הארץ, כן? זהו אבא, זהו. שותים, מורידים את הפאניקה מכל היום הזה עם איזה משהו מתוק בצד, וספרו לצביקה איך אתם אוהבים את הקפה שלכם, כמו של צביקה או אחרת? ספרו לי.